היום בארץ חפר אנחנו חוזרים לרגעים הטראומטיים של ההיסטוריה היהודית. חורבן ירושלים. נדבר עם פרופסור יובל גדות על הממצאים שחושפים את הרגע הטרגי שקפה בזמן. נברר למה הפך חורבן ירושלים לחלק בלתי נפרד מה-DNA שלנו, ואיך הארכיאולוגיה של החורבן הפכה להיות אקטואלית אחרי ה7 באוקטובר. יובל גם יציע לנו תשובה מפתיעה לשאלה למה חרבה ירושלים. בספוילר, לא תהיה שם אף מילה על עבודה זרה או על שנאת חינם. יובל, איך אומרים או איך רואים חורבן בארכיאולוגית? האמת, רואים אותו ואומרים אותו בהמון דרכים שונות. פעם קצת האשימו אותנו הארכיאולוגים בזה שאנחנו מין רודפי פומפיי, שאנחנו מניחים שכל מקום שאנחנו חופרים, לא חשוב מה היה בו, זה פומפיי. הנה הממצאים, הנה הר הגעש מתפרץ, הנה הטוף נופל עליהם, הנה מה שזה לא היה שם בסיוט הזה. ככל שהארכיאולוגיה התבגרה עם השנים, הבנו שחורבן הוא כנראה רגע אחד, עטוף בהמון רגעים לפני ואחרי, וכל דבר כזה יכול ליצור סוג אחר של מה שאנחנו קוראים רקורד ארכיאולוגי. זאת אומרת, התמונה הארכיאולוגית תיראה מעט שונה, ודווקא התפקיד שלנו לנסות להבין את המורכבות של האירוע, ולא להגיד, וואי, הר הגעש התפרץ, הם רצו ברחובות, צעקו לשמיים ונגמר. או משהו כזה. אני שומעת ממך שבעצם זה לא רק שאפשר את הרגע הזה של כביכול הר הגעש שהתפרץ, לראות מכיוונים שונים ובצורות שונות, אלא שיש סוגים שונים של חורבן. זה לא, יש אופציות שונות שכל אחת מהן היא חורבן, היא פשוט חורבן מסוג אחר. אפשר אפילו ללכת פה טיפה יותר אחורה. הר געש מתפרץ, זה נתון, או צבא בבלי צר על ירושלים, זה נתון. אבל התגובה של החברה היא יכולה להיות מאוד שונה ומגוונת. כלומר, אם החברה רקובה מלכתחילה, ועכשיו יש איזשהו איום טבעי, אז היא לא יכולה להתמודד איתו, והיא מתפוררת בהקשר הזה. לעומת זאת, חברה מאוד אינטגרטיבית, מאוד חזקה, יכולה להגיב אחרת. תסתכלו היום על רעידות אדמה. רעידת אדמה שפוגעת בהודו, זה לא רעידת אדמה שפוגעת בלוס אנג'לס. זה לא אותם מספרי מתים, זה לא אותם נזקים בתשתיות. יש הבדלים, אני מקווה שלוס אנג'לס תמשיך להיות כמו שהיא גם היום, גם בעתיד. אבל ברור שעוד לפני הנתון, אתה צריך להסתכל על החברה כאן בשביל להבין איך היא מתייחסת אל האיום שהולך להגיע, מתכוננת אליו, לא מתכוננת אליו, לא בהיבט של שבוע הבא, בהיבט של שנים לפעמים. האימפריה הבבלית היא האימפריה השנייה ששולטת כאן. לפניה שלטו פה האשורים. המנגנון הזה של צבא ענק שיכול לצור על העיר ולהשמיד אותנו, כבר קיים בתודעה של האנשים האלה יותר מ100 שנים. אז איך הם מגיבים לאיום הזה? האם הם פועלים לקראתו, או האם הם מטריסים מולו? המון שאלות של הזום אאוט הכי גדול, וגם כשמתקרבים לזום אין של ה-15, 10, 5 שנים, גם אז אתה רואה הבדלים בתגובות, הבדלים ביחס, וכמובן גם אחרי. זאת אומרת, אוקיי, היה עכשיו רעידת אדמה, מישהו, או הר געש, מישהו משפץ, מישהו לא משפץ, נשאר משהו שיכול, יש חברה שמסוגלת להתמודד עם הסיטואציה הזאת. אז בואו נדבר על האופציות השונות של הדבר הזה, ובואו נתחיל דווקא עם כאילו אני חושבת כשאומרים לבן אדם ממוצע חורבן, זה מה שעובר לו בראש. זאת אומרת, לצורך העניין, כזה צבא, אם אנחנו מדברים על חורבן לא טבעי, כן? לא הר געש שמתפרץ, אלא מלחמה. אנחנו חושבים על צבא שמגיע עם לפידים בוערים, עם כלי נשק, לא יודעת, חיצים, תותחים, אני לא יודעת בדיוק מה, ומחריב את העיר ברגע, אתה יודע, 9 באב, בוא נדבר על כזה חורבן. אז נגיד, הרגע הזה של החורבן הרומי, של ירושלים בשנת 70 לספירה, הוא כנראה רגע כזה. למרות שגם פה היה הרבה מאוד מלחמות פנימיות, וכולנו נחשפנו לאירועים האלה לפני, אבל מרגע שהרומאים פרצו את החומות, הם החריבו את העיר ושרפו אותה. אבל בעצם, אם חושבים על זה לעומק, זה לא אינטרס של אף אחד להחריב עיר ולהשאיר שממה. הרי הרומאים רוצים להרוויח מיסים, ורוצים להרוויח סחר, וכו'. זאת אומרת, אם לא היה פה עיבוד עשתונות אולי גם מצידם, יכול להיות שזה לא היה מגיע
למקום הזה. לפעמים יש צורך לייצר איזושהי תהודה עולמית, כלומר שאף עם אחר לא יעיז אי פעם למרוד בי. למען יראו וייראו כזה. בדיוק, אז יכול להיות דבר כזה, או חוק החרם במקרא מדבר על זה שאתה צריך להחרים עיר ולהרוס אותה עד היסוד, שאני לא יודע אפילו אם היה לו איזה ביטוי במציאות, יכול להיות שזה רק תיאולוגיה צרופה בהקשר הזה. אבל אתה אומר שאירוע כזה שבאים וממש קודשים את העיר, זה אירוע לא רציונלי, זאת לא החלטה רציונלית של כובש. לא. מה האינטרס שלהם הוא לעשות מעשה סמלי, למען יראו וייראו, אבל להשאיר את האוכלוסייה. אם אני אשאל אותך עכשיו, האמריקאים החריבו את בגדד ואת סדאם חוסיין או לא החריבו? איך תקראי לאירוע הזה? סביר לנו שתקראי לזה כיבוש וחורבן, אבל האמריקאים, אני חושב שבבגדד הורידו את הפסלים של סדאם חוסיין. לכולנו יש זיכרון מאוד חי של פסל של סדאם חוסיין נגרר על ידי אנשים זה היה מספיק. השלטון איננו יותר. אנשים הפסיקו לפחד מהשלטון. לאמריקאים היה אינטרס שבגדד תהפוך לעיר חיה ותוססת, שכנראה לא הצליח להם עד היום, אבל זה לפחות היה האינטרס שלהם. אז כנראה שאירועים אפוקליפטיים הם נדירים יחסית, בטח ברקורד הארכיאולוגי. ברוב המקרים אנחנו נוכל לראות משהו שהוא קצת יותר סלקטיבי, שהוא פוגע בסמלי השלטון, שהוא פוגע במי שהתמרד ספציפית, לא תמיד כל העיר מתמרדת. או זהו, אז בירושלים, חלק מהבעיה של ירושלים, את הגראונד זירו של החורבן אין לנו, אנחנו לא יכולים לחפור בו, נכון? זה הר הבית, זה המקדש, אין לנו את זה. אין. אבל אנחנו נמצאים, אנחנו חופרים, אנחנו נמצאים בחניון גבעתי, אז הזכרת סמלי שלטון, רואים פה חורבן, רואים פה את הרגע הדרמטי שאתה מדבר עליו, אז מה רואים פה? כאילו, מה אפשר לראות מבחינת חורבן דרמטי, ומה הוחרב באופן דרמטי? אז אני חושב שחניון גבעתי הוא ממש היה שיעור מאלף בעניינים האלה. חניון גבעתי הוא שטח רחב. בחלק הכי דרומי, שהוא כנראה חלק אזורים יותר מגורים פרטיים, אין סימנים לכלום. זאת אומרת, יכול להיות שאנשים נטשו את הבית, יכול להיות, ואחר כך הוא התפורר ונעזב, יכול להיות שהמשיכו חיים, אנחנו לא מצליחים להבין. אני לא יכול להגיד, הנה 586. במרחבים אחרים, יש ממש דוגמאות של נטישה מאורגנת. סתימת פתחים, מכוונת, וזהו, הבית, המבנה, לא חזרו אליו לעולם. ננטש. הוא ננטש על ידי יושביו. על ידי יושביו, אם בכפייה, כי הבבלים אמרו להם נגמר הסיפור, או אם כי הם הבינו שטוב לא יהיה פה. ואמרו נלך ל-15 שנה, נחזור, נפתח את הבית או מסוכן פה, לא ראוי להישאר פה. כן, אבל במחשבה שאולי הם יחזרו, זאת אומרת, הבית לא הופל, גם לא נעזב בדרמה, זאת אומרת, כאילו לא רצו החוצה וזהו, אלא פשוט לקחו את מה שהם יכולים כנראה, סתמו את הפתח. ויש גם חורבן אלים, ממש כלי חרס על רצפה, קומה שנייה שקורסת בגלל האש, לתוך הקומה הראשונה, חפצי יוקרה שנשארים נטושים, וזה זאת אומרת מעין ממש כמו שתיארת קודם, הרגע הזה. והמבנה הספציפי שהוא חרב בצורה כזאת, בסיור עם דוקטורנטית בשם ניצן שלום, שהדוקטורט שלה הוא בדיוק על הנושא הזה, מה זה חורבן, איך לפצח בארכיאולוגיה את המילה חורבן, הראתה, הדוקטורט שלה מראה בצורה מדהימה, איך המבנה היה מבנה ציבורי, בעל פרופיל מאוד מאוד גבוה, ולמישהו היה מאוד חשוב לוודא, המישהו הזה זה הבבלים, לוודא שכל מי שהסתובב בירושלים, עד היום, תכלס, יגיד, זה הבבלים. אוקיי? זה מה שקורה למי שמעיז למרוד באימפריה הבבלית. זאת אומרת, בעצם אני שומעת ממך, יש פה כזה 50 גוונים של חורבן. ממש ככה. זאת אומרת, יש פה, נכון? כן, אפילו הסיפור המקראי קצת מספר את זה. יש את הגלות של האליטה, התאנים. החרש והמסגר. או שזה עוד קודם. זה כבר 586, אבל לפני גלית יהויקין, לוקחים בעצם את האליטה ומגלים אותה. ואחר כך אנחנו מבינים באמת שלא כל העיר הוגלתה אלא בעלי המקצוע, הידע, התשתית, היא זאת שמוגלת מכאן. אנחנו מבינים שהיה פה איזשהו תהליך מורכב. הבבלים גם באמת לא היה להם אינטרס להפוך את ירושלים לשדה חרוש. בסופו של דבר הם שלטו פה עוד 70 שנה, והם כנראה רצו איכשהו כן ליהנות מפירות העיר. היא רק הייתה סמל לעצמאות יהודאית,
של אנשי יהודה, ואת הסמל הזה היה להם חשוב מאוד שכל האנשים מסביב יבינו שהוא, ברגע שאתה מורד בהם, אתה לא יכול להמשיך להתקיים. עכשיו שוב, זאת נקודה נורא חשובה בעיניי, בגלל שהנרטיב המקראי, הסיפור המקראי מספר לנו שהיה חורבן, זאת אומרת, עוד קודם היו גלויות, נכון? כמו שהזכרת, היו הגליות, אבל אז היה חורבן, במידה רבה, הארץ נשארה ריקה. כולם הוגלו לבבל, ועד שיבת ציון, שהתחילו לחזור, כאילו התמונה המקראית היא שהארץ נשארה שממה. אבל הארכיאולוגיה יודעת להגיד שזה לא מה שקרה. גם הארכיאולוגיה, ולדעתי אפילו חוקרי המקרא, אני לא מתיימר להיות חוקר מקרא, אבל המיתוס של הארץ הריקה, מי כתב אותו? יהודים בבבל שצריכים להצדיק את זה שהם חוזרים לכאן. מחכים להם פה יהודאים אחרים שאומרים, רגע, מי אתם? אנחנו הברי שמחה. אז יש פה מאבק תיאולוגי. בסוף הספרות המקראית היא ספרות תיאולוגית שעסוקה בין העם לבין האלוהים שלו, והשושלת ששולטת. וזה הפריזמה, אף אחד לא משקר, אבל כל אחד מסתכל על הדברים מהפריזמה שלו בהקשר הזה. אבל אני מסתכלת לא רק על הדרמה התיאולוגית, אלא גם על הדרמה הסוציולוגית. זאת אומרת, יש פה קבוצה של אנשים שחווים, יש פה קבוצה של אנשים שמוגלת החוצה, או מרצון, או נוטשת מרצון, או מוגלת בכוח. יש פה קבוצה של אנשים שעוברים את החורבן על בשרם, ונשארים לחיות פה. כן. ואחר כך, כשחוזר מי שחוזר, אז רגע, מאיפה באתם? אנחנו היינו פה כל הזמן. אנחנו אלה שנשארנו פה להחזיק את הספינה הזאת שטבעה. כן, חד משמעית. אנחנו רואים את זה גם באתר, נכון? אפשר לראות שחלק מהבתים נאטמו וננטשו, ולצידם יש בתים שהחיים בהם המשיכו. יש מבנים העיר מצטמצמת. יש פה חלקים גדולים מאוד בעיר שלא מיושבים עוד עד החשמונאים. זאת אומרת, 200 או 300 שנים עומדים נטושים. יש חלקים, בעיקר איפה שאנחנו נמצאים, שיש התחדשות חיים מאוד מאוד מהירה. אחד הדברים המעניינים שאנחנו רואים, ואפשר יהיה לראות גם בביקור בזה, באתר עצמו, שיש ממש חיים בתוך החורבן. זאת אומרת, יש אנשים שקמים בבוקר, פותחים את הדלת, ומה שהם רואים זה את אותו מבנה ציבור, שקודם אמרתי שהבבלים מאוד חשוב היה להם להגיד, זה אנחנו. הם מסתכלים ואומרים, זאת הייתה ירושלים המפוארת של פעם. וזה לא שבוע, לא שבועיים. זה ממשיך ככה 250 שנה של חיים במעין פריז. החורבן קיים, נוכח ביום יום שלי. אני לא צריך להגיע לבית כנסת לקרוא את מגילת איכה כדי לדעת מה אירע, לרב סבא שלי. זה פיזית ביום יום שלי. ואני קורא לזה תמיד המכניזם של הזיכרון. הרי היו כל כך הרבה חורבנות. למה דווקא החורבן הבבלי הפך לאופרות בעולם הקלאסי, נבוקו, זה שירים, זה חקוק בכל התודעה האנושית בצורה מדהימה. הוא לא החורבן היחידי והוא לא החורבן האחרון. אבל היה פה 250 שנה שהחורבן הזה הוא היה מאוד מאוד נוכח. הבבלים הפכו את מבנה 100 לסמל של זה מה שיקרה למי שמתחכם איתנו. היהודאים האלה שחיים שמה, הוא הופך לסמל של תראו כמה פעם נפלאה הייתה הממלכה שלנו. אני מניח שהם יחסו את זה לדוד ושלמה, אנחנו יודעים שבנו את זה אנשים אחרים, אבל זה כבר לא חשוב. הם אמרו, אתם רואים? פעם היינו כל כך גדולים, פעם עוד נהיה כל כך גדולים. עוד נחזור לפה. בחפירות שלנו בחלון גבעתי אנחנו רואים שבתקופה הפרסית, שזה שיבת ציון, 500, 400 לפני הספירה, ממש עד ימי החשמונאים, אנשים חיים בתוך החורבן. יש את גלי האבן עומדים חרבים, ובבנה די דל. בהתחלה אמרנו פליטים, מעין כאלה סקווטרס זה נקרא, כאלה שנכנסים לתוך חורבות וחיים בתוכם. אבל בדקנו את מה שהם אכלו, הם אוכלים עצמות דגים, זאת אומרת, יש להם מסחר מהים, יש להם חפצים די יוקרתיים, זאת אומרת, זה לא אנשים עניים, זה לא אנשים במצוקה, זה נראה אנשים שחיים בסדר, וזה כמעט, הייתי אומר, בחירה לחיות בתוך החורבן בלי להעלים אותו, להשאיר אותו ככה. וזה אולי מסביר למה החורבן הזה כל כך חקוק חזק בתודעה שלנו, ושלנו לא רק העם היהודי, באנושות בכלל. המקום הזה של החורבן הבבלי על נהרות בבל, כל העניין הזה. במשך 250 שנה, החורבן היה נוכח פיזית בזיכרון של אנשים. כל אחד יצא מהדלת של הבית ואמר, אתה רואה? לבן שלו. זה ירושלים של אבותינו. זה זכר לחורבן, ממש כפשוטו. זה זכר לחורבן. פעם דוד ושלמה היו מלכים ענקיים, והעיר הייתה עיר בעידן הזהב שלה בהקשר הזה. ויום אחד היא גם תהיה כזאת. נחכה ליום הזה.
וככה זה ממשיך דור אחרי דור אחרי דור אחרי דור, ולכן אני חושב שהפיזיות של החורבן ממש הופכת אותו לחלק מה-DNA שלנו. למי היה אינטרס להשאיר את הבית הזה הנחרב על תילו כזכר לחורבן? לבבלים כדי להראות את גדולתם ואת המעשה הסמלי שהם עשו, או ליהודאים שחיו כאן כדי להשאיר את הזיכרון שלו כאתוס חי בתודעה שלהם? אז אני חושב התשובה היא כן. זה התחיל מהרצון של הבבלים להגיד, אל תתחכמו איתנו, אנחנו אימפריה, זה מה שיקרה לכם, והם הורידו פה סמלים והשאירו אותם עומדים, ואולי בהתחלה ליהודאים לא היה ברירה, לנו לקח שנתיים לחפור דרך החורבן הזה, עם מנופים ועם פטישים, אז הם חיו כמו שזה, ולאט לאט זה נהיה עניין, אני חושב, ואז כאילו זה כבר כמעט בחירה, אבל עכשיו מה שפעם היה סמל גדולתה של האימפריה, הופך לסמל לגדולתה של יהודה פעם. וכבר זה מתחבר לתוך ההבנה התיאולוגית של מה זה הממלכה של יהודה, ומה המקום של שבט בית דוד, ומה המקום של אלוהים בסיפור הזה. ואולי מה עוד יהיה פה יום אחד. כן, אם ההבטחה תתקיים מחדש. אתה יודע, אי אפשר באמת, אי אפשר שלא לחשוב, כשבאים לפה לאתר הזה אחרי ה7 באוקטובר, על הדבר הזה, ספציפית, של כולנו חווינו סוג של חורבן, סוג של יישובים שנחרבו, ועל כל המנעד של החורבנות שרואים פה, כן? שריפה דרמטית, פתאומית, שאנשים היו צריכים לברוח ולהשאיר את הכל כמו שהוא, ומצד שני אנשים שנאלצו ללכת. הבית הספציפי שלהם לא נשרף, אבל נאלצו לקחת את הפקלאות וללכת, מהפחד של לחזור, וגם רואים אנשים שחוזרים. והשאלה הזאת, האם להשאיר את הבתים שנחרבו כגל עד כזה, זכר לחורבן, תודעה, משהו תודעתי, או להוריד אותם ולבנות מעליהם, החיים ממשיכים לצד החורבן, כל הדבר הזה או קצת אפילו אולי למחוק את החרפה. זאת אומרת, למחוק את החרפה. זה תקוע לנו בגרון, כי אני שם מדבר כאדם פרטי, לא נוח להיזכר בפשלה, אז אולי עדיף להעלים אותה. כן, אז אני אומרת, לחיות פה בירושלים, לצד הבתים האלה, זה לחיות לצד הפשלה, אולי לא של צה"ל, אבל של אלוהים, שבמידה רבה זה אולי אפילו יותר גרוע. אם תשאלי אותי של מלכי יהודה שהתנהלו פוליטית לא נכון, אבל זה כבר הדעה האישית שלי. תכף נגיע לזה. אין ספק, זה כאילו מאוד שונה להתעסק בחורבן. עד ה7 באוקטובר מבחינתנו דור שלא ידע חורבן, ולחפור וקצת להיות אנליטי תמיד, ולהסתכל על הדברים בצורה מדעית, ובין, רגע, רעדו לי אמות הסיפים של הבית, אני כבר לא כך מנותק בהקשר הזה. שותפיי מרשות העתיקות ניהלו חפירות ארכיאולוגיות כביכול, או לא כביכול, במבנים, בקיבוצים כדי לאתר נעדרים. זאת אומרת, הם ממש השתמשו בשיטות ארכיאולוגיות בשביל לאתר אנשים שנעלמו, וכאילו הביאו את האנליטיות למקומות הכי איומים. זה מכניס חורבן לאיזשהו קונטקסט אחר, לאיזושהי פרופורציה אחרת? כן. אני בחוויה האישית שלי, חפרתי פעם ראשונה בתל מגידו, וחפרתי שם חורבן משנת, נגיד 1000 לפני הספירה, משהו כזה. שהכי רחוק לא יודע מי זה, לא יודע מה זה, ומצאנו שם שלדים של אנשים שנקברו מתחת לחורבן. ואני זוכר שאחת המתנדבות בכתה. ואני זוכר שהשתהיתי מזה שהיא בכתה. זאת אומרת, אני הייתי כל כך עסוק ברישום, בקטלוג, ברגע, הסל הזה צריך ללכת לכאן, או צריך ופתאום היא כאילו אמרה, יש פה בן אדם שאפילו לא הגיע לקבורה מאז אותו רגע. יש פה בן אדם שנפלה עליו המפולת הזאת. כן, ממש ככה. מה שבירושלים אנחנו לא מוצאים, לפחות בהקשר הזה. וזה לקח אותי קצת אחורה, בהבנה כשאתה באמת חופר חורבן, אתה חופר רגע מסעיר. אחרי כל התיאולוגיה וחורבן, מה קרה בעצם? למה ירושלים חרבה? יש לנו דרך לדעת את זה? אני חושב שכן. הסיפור הוא תמיד כאילו כמובן בעיני המתבונן. הספרות המקראית, שהמון פעמים אנשים מסתכלים עליה בתור ספרות היסטורית, כמו שהיסטוריון כותב היום, היא לא ספרות כזאת. והיא עסוקה בלהבין איך יכול להיות
שאותו אלוהים שב-701 לפני הספירה, כשסנחריב צר על ירושלים, הציל אותנו, ושמר על המקדש, ושמר על שושלת בית דוד, ואפשר את קיומה של ממלכת יהודה, איך יכול להיות שאותו האלוהים פגע בנו ככה, או אפשר לבבלים לפגוע בנו, שלח את הבבלים, ב-586 לפגוע בנו בצורה כזאת, וגם נתן לבית שלו, בית האלוהים, להיחרב בצורה כזאת. והיא מסבירה את זה דרך עיסוק במלכים חוטאים ומלכים צדיקים, ואם אתה עוקב קצת אחרי מי הצדיקים ומי החוטאים, אז בדרך כלל הצדיקים הם אלה שהיו מאוד בדלנים, שלא הסכימו להתערבות האימפריאלית, ששמרו על איזושהי תפיסה של יחסי אלוהים ואדם מאוד מסוימת שמתאימה מאוד לספר דברים. והמלכים החוטאים זה אלה שהכניסו את האשרה או עשו כל מיני פעולות, ואנחנו יודעים היום להבין שהם היו קליינטים בתוך העולם האימפריאלי. מה שהתנ"ך מזיז הצידה, כאילו לא קיים, זה את האימפריות. יהודה לא התקיימה כממלכה אוטונומית לחלוטין לעצמה. היא הייתה חלק ממארג אימפריאלי. את ממלכת ישראל האשורים השמידו והפכו לפרובינציות. את ממלכת יהודה הם הפכו לבסלית. אז אחז, כשהאשורים מתקרבים לאזור, מסכים לשלם מס. ובעצם אומר, אוקיי, אני נאמן לכם, אני אשלם מס, ואני אעשה מה שאני רוצה כאן בהקשר הזה, והם מאפשרים לו. הבן שלו, חזקיהו, בהתחלה נאמן, באיזשהו שלב מורד, והוא יוצא צדיק כמובן. והמרד הזה עולה במחיר מאוד מאוד כבד, אומנם לא לירושלים, אבל לממלכת יהודה כממלכה. וחזקיהו, אחרי, כשהאשורים נסוגים, מסכים להיות וסל נאמן לאשורים. מאותו רגע הוא כבר לא מעניין את הספרות המקראית. הבן שלו, מנשה, עולה לשלוט 56 שנים על ירושלים. אף אחד לא יודע עליו שום דבר מהספרות המקראית. כל מה שהוא עשה, זה הוא היה הרע ביותר בעיני אדוני, והוא האשם ב-586 לפני הספירה. כלום הוא לא עשה. ובארכיאולוגיה רואים שהוא עשה הרבה מאוד, שירושלים מגיעה לשיא פריחתה בתקופתו. כנראה בגלל שהוא היה, אני לא מתכוון נאמן במובן הזה שהוא פודל, אלא במובן שהוא שיחק את המשחק האימפריאלי. הוא היה חלק מהאימפריה, הוא הצליח זה, והוא היה וסל מתוחכם, כמו כולן, כמו כל כמו שכולם שואפים להיות. כן. כן. להיראות כנאמן ולהרוויח לאינטרסים שלו. ובסופו של דבר הוא מת, וכנראה שהמדיניות שלו לא מצא חן בעיני רבים, וכשהנכד שלו יאשיהו עולה לשלוט בתור ילד צעיר, יש רפורמה, ואת הרפורמה הזאת רואים בארכיאולוגיה, והרפורמה הזאת מוציאה משימוש ומעלימה מן העין סמלי השלטון של מנשה. ויאשיהו כבר לא צריך להתמודד עם האשורים, האשורים נעלמו, אבל הוא מתמודד עם המצרים, והמצרים מוציאים אותו להורג במגידו. התנ"ך מציג את זה כאילו הוא ערב לפרעה נכו, הוא לא ערב, אף אחד לא עורב למלך האימפריה, הוא הוזמן למשפט והוא הוצא להורג. ומאותו רגע ממשיך כל הזמן הגלגול הזה של אני נאמן לאימפריה או אני לא נאמן, עכשיו זה כבר הבבלים, המצרים כבר נעלמים ומגיעים הבבלים. ובהבנה שלי, השיקולים של המלכים האחרונים הביאו בעצם את היחסים מול האימפריה הבבלית למצב שזה היה בלתי אפשרי, והבבלים החריבו את ירושלים. זאת אומרת, מגמת הבדלנות של מלכי יהודה בסוף ימי בית ראשון, היא בעצם בעיניך הביאה על יהודה את החורבן הסופי. כן. כשאני לוקח את הארכיאולוגיה והספרות המקראית ביחד, אני רואה שיש רצף של מלכים שתופסים אידיאולוגיה יותר בדלנית, מול מלכים שהם באידיאולוגיה יותר משתלבת בתוך המרחב האימפריאלי. והאימפריות הם כוח בלתי ניתן להכחשה במרחב הזה. מי שכותב טקסט מקראי ולא מספר על האימפריה האשורית, זה כאילו לספר על היום בלי לדבר על ארצות הברית. שאנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים וארצות הברית היא נעלם. אז זה הספרות המקראית. ובסופו של דבר, בנדנדה הזאת, יותר נאמנים, פחות נאמנים, אנחנו רואים פריחה תחת שלטונו של מנשה, אחד המלכים שהכי השתלב בתוך הסדר האשורי, ולעומת זה, החורבן מגיע ברגעים שנאבקים מול האימפריה הבבלית, ולא מבינים שזה כוח שאתה לא יכול להיאבק בו.